שלום חברים, מי שמכיר אותי כבר מהערוץ יודע שאני לא נגד אלוהים ואני לא נגד אישיות ואני לא נגד נשמה ואני לא נגד רוחניות ואני לא נגד דת ואני לא נגד קדושה וטהרה וחיים טובים ואיכות חיים. אני לא נגד הדברים האלה שממלאים ומספקים והם אלוהיים. אני נגד הסתניות ונגד ההשחתה ונגד החורבן, אוקיי? והיום באצטלה של דת, כל הדתות כיום מצווים את המאמינים שלהם פשוט להשחית ולהרוס לאלוהים את היצירות שלו. וכשאנחנו רוסים משהו בטבע, אנחנו נסבול מזה. אם אתה שורף משהו, יהיה לזה חום גבוה שאתה עלול לקבל ממנו כוויות, אתה מסתכן. כוויות, מחנק, מוות, זיהום אוויר וכן על זה הדרך. ברגע שאתה הורס את הטבע, הטבע לא יעודד אותך להרוס אותו. אז ברור שהיום יש בדת כל מיני, אני מדבר עכשיו על היהדות בפרט כי משם הגעתי, יש בדת היהודית כל מיני ציוויים להשחית ולהרוס, ואני נגד זה, אוקיי? כל הציוויים האלה להרוס ולהשחית, בוא נלמד מחוקי הטבע את רצון הבורא, לא מהכתובים. הכתובים יכולים להיות ספר היסטוריה שמזכיר לנו את השפה העשירה שהייתה פעם, את הניסוחים המיוחדים וכל מיני דברים כאלו, לא יותר מזה לדעתי. זהו, בוא נתחיל את הסרטון שלנו, שיחה, בן אדם שבאמת ותמים חשב שיש טעם לזכור את ההיסטוריה של העם היהודי ולנסות לשמר אותה לאורך דורות, שימשיכו לשנוא אותנו כל הזמן על הטמטום הזה. אז בואו תראו. אתה יודע מה אמר נפוליאון פעם? אמר העם שאין לו עבר, אין לו עתיד. העבר שלנו אנחנו צריכים ללמוד אותו ולדעת איך שרדו עם ישראל כל השנים, אלפי דורות, ולהמשיך להתקדם מפה. אני לא צריך שיהיה לי עתיד כעם, אני צריך שיהיה לי עתיד כאנושות כולה. בעיה שהאנושות כולה כנגד העם שלך. תתפלא, אני לא רואה את עצמי כחלק מהעם היהודי. העם היהודי האורתודוקסי זה פשוט עם שהוא מנותק מהמציאות, והם פועלים מאמונות והם כופרים, בעיקר כופרים באלוהים, הורסים את הבריאות שלו, מצווים את הילדים שלהם להשחית ולהרוס, ואני לא חלק מהם. גם אם יגידו לי שאני יהודי וגם אם הם ינסו לכפות עליי את זה כי נולדתי לאמא יהודיה, זה לא יעזור להם, אוקיי? אני לא כזה. אם אני אדייק יותר, אם אתם רוצים דוגמאות, כי מי ששומע את זה בהתחלה, מה זאת אומרת להשחית ולהרוס לאלוהים את היצירות שלו? איפה יש את זה בכתובים? אז אני אתן לכם רק כמה דוגמאות, אם זה שחיטה ואם זה ארבעת המינים שבעצם קורטים ענפים ופירות, נותנים להם פשוט להתייבש, משחיטים אותם, אוקיי, משחיטים את הטבע שלהם, הם היו צמחים, הם היו אמורים לצמח, ואם זה תפילין ומזוזות שהורגים חיות ושורפים עצים לדיו, ועוד להיות בהשראה של זה, ידוע שלכל דבר יש השראה, לדבר טוב יש השראה טובה, לדבר רע יש השראה רעה. משהו מושחת זה השראה רעה, יש לזה, מה אתה רוצה שאני מטומטם, להיות בהשראה של תפילין ומזוזות, כל מיני ציוויים לשמר את הטמטום ואת האכזריות הזאת, ועוד אחר כך אומרים לך שיהדות זה מוסרי וזה, אין פה שום מוסריות, אוקיי? אומרים לך לחתוך את האיבר מין של הילד שלך, וזה כאבי תופת, וזה פוגם בגוף השלם שאלוהים עשה לנו. אז אני לא רואה בציוויים האלו תיקון, אני רואה בהם ממש השחתה, ויש להם תופעות לוואי שליליות שלא אני קבעתי אותם, אלוהים קבע שיהיה לזה תופעות לוואי שליליות, כדי שנדע לא לעשות את זה. אם זה שריפה של עצים, אז אתה יכול לקבל מזה קביעות, אתה יוצר סיכון. אם זה הדלקת נרות, אתה יכול לקבל מזה קביעות ולשרוף את הבית ונזק סביבתי ומוות וכל הדברים האלו. עוד לעשות את זה בשם אלוהים, לעשות את זה בשם אלוהים, זה ממש פשוט מאוד לא נתפס בשכל, וזה פשוט עיוות שאין למעלה ממנו. אז אני שמח שיצאתי מהקטע הזאת שנקראת יהודים, זה אותו דבר לגבי נוצרים ומוסלמים וכל דת מאמינה שהיא, כי האמונה עוקרת את הבן אדם מהמציאות. צריך להיות שכליים, להסתכל בטבע, להבין את רצון הבורא ישירות מחוקי הטבע שהוא טבע פה בעולם. חוקי הטבע זה תכונות, ולפי התכונות אתה יכול לדעת את ההשלכות של המעשים, מה טוב ומרע, ומשם אנחנו אמורים ללמוד את התיאוריה של החיים ואת התורה בעצם, התורה שבעל פה. היא בעל פה כי לא צריך לכתוב אותה. אוקיי, אז בואו אחרי ההקדמה הזאת נראה מה השיחה שהייתה לי פה עם הבן אדם שבאמת חשב שאנחנו אמורים חס ושלום לזכור ולהנציח את ההיסטוריה של העם היהודי. היה להם כל הזמן סונים, אז שהמשיך להיות להם סונים, למה? למה? בואו נתקן את דרכנו, נתחיל להיות הגיוניים ומתחשבים בכל רמות החיים, דומם, צומח וחי, וככה פשוט יפסיקו לסנוע אותנו, כי אנחנו נהיה באמת אנשים טובים, שינוי מהשורש. אני לא צריך לזכור שאני יהודי, גם ככה לא מופיע בפרצוף המושג יהודי, האותיות האלה בפרצוף לא מופיעים. זה לא שאתה מסתכל על בן אדם ואתה רואה, זה יהודי, יאללה. אין את הדברים האלו, אוקיי? לא מופיע על בן אדם, זה נוצרי וזה מוסלמי וזה, לא מופיע הדברים האלו, אוקיי? זה סתם שמות. אין להם משמעות שכלית שאתה רואה אותם בפועל במציאות. אפשר לראות משמעות של צבעים, לראות משמעות של אותיות בכל מיני דברים, אפשר, אבל זה לא נקרא יהודי. הפרצוף שלנו מתחיל באותיות א' או מ',
דברים כאלו, אוקיי, זה מאוד מאוד צר, האותיות שאפשר להתחיל איתם, במידה ואתה מתחיל לקרוא את השם מהמצח, המצח הוא אזור רחב, אני לא זוכר בדיוק את כל האפשרויות, אבל זה אפשרויות מצומצם, זה לא יכול להתחיל נגיד ביוד, יוד זה אות צרה, ומי שלא הבין על מה אני מדבר, אז בעצם דיברתי על זה בסרטונים אחרים, על משמעות האותיות, תחפשו פה בערוץ, אז זה היה ככה מידע בונוס, בואו נתחיל בשיחה שהייתה לי פה עם הבן אדם. בעיה שהאנושות כולה כנגד הרם שלך. קודם כל תהיה בן אדם. תתפלא, אני לא רואה את עצמי כחלק מהעם היהודי, העם היהודי האורתודוקסי זה פשוט עם שהוא מנותק מהמציאות, והם פועלים מאמונות, והם כופרים בעיקר, כופרים באלוהים, הורסים את הבריאות שלו, מצווים את הילדים שלהם להשחית ולהרוס, ואני לא חלק מהם, גם אם יגידו לי שאני יהודי, וגם אם הם ינסו לכפות עליי את זה כי נולדתי לאמא יהודיה, זה לא יעזור להם, אוקיי? אני לא כזה. וקודם כל תהיה בן אדם, ברגע שתהיה בן אדם, תהיה בשלום, בהרמוניה עם כל רמות החיים, דומם, צומח, חי, לא לשרוף, לא להרוס, לא להשחית, לא לרצוח, אוקיי? כל הדברים האלה, תפילין, מזודות, שריפה של עצים לדיו וכל הדברים האלה. לא מקובל עליי, לא אמור להיות דבר כזה. ברגע שבן אדם מתנהג כמו שצריך, יהיה בן אדם טוב לבריאות, בן אדם טוב לכולם, אף אחד לא ישנא אותו כי אין סיבה לשנוא אנשים שהם באמת טובים. אז זהו, אני לא צריך לזכור שאני יהודי, אין לי שום תועלת בזה. אוקיי, אני מנסה להתנתק מהטירוף של היהדות, ואני מנסה לשמר רק את מה שטוב ביהדות, כי יש גם דברים טובים בקבלה, ובכל מיני דברים כאלו יש מושגים שהם פותחי תודעה, והם ממש אלוהיים ומשמעותיים, אז אני לא מוחק את הכל, אבל כמובן שלא עוזר לי לזכור את הנשיאים, מה שאלה את הסרטון שם על... אז הוא אלה הסרטון על הנשיאים שצריך לקרוא את פרשת הנשיאים עכשיו לקראת פסח, בואו נראה על מה אני מדבר. תגור לקרוא פרשת הנשיאים בחודש ניסן, עד י"ג בניסן. קוראים כל יום את הנשיא של אותו היום. עכשיו. אוקיי, אז על זה אמרתי שלקרוא את פרשת הנשיאים זה משהו משעמם, זה לא יועיל ואין בזה שום תועלת. סתם לקרוא שמות של אנשים זה ממש מיותר, ולקדש את הכתובים זה פשוט מאוד עבודה זרה מבחינתי. אוקיי, אנחנו צריכים לקדש את חוקי הטבע וללמוד מהטבע, לא להשחית כלום, בל תשחית, זה הכל. טוב, קודם כל, כשמדברים על עם ישראל, לא מדברים אורתודוקסים, חילונים, דתיים, כולנו אחים, וזה כולם עם אחד. זה דבר ראשון. דבר שני, אתה לא יודע אם אתה מכיר, עד כמה אתה מכיר את הדתיים הלאומיים, את כל הדתיים, איך הם מתנהגים, אז אני חושב שאתה סתם פוסל אותם בלי להכיר. קראת פעם שולחן ערוך, תגיד לי, אתה באמת רציני, פתח שולחן ערוך, תראה כמה הלכות של שחיטה יש, וכמה הלכות של הדלקת נרות, וכמה הלכות של קריטת עורלה, וכמה הלכות של ארבעת המינים, מלא הלכות של להשחית ולהרוס את העולם. על מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר? אתה חושב שאני רוצה להיות שייך למשהו, לקט כזאת מטורפת? עם ישראל מבחינתי זה שם חסר משמעות, צריך להיות בני אדם, מספיק כל הדתות והכתות האלה, זה משהו מיותר. אוקיי, אז אני מקווה שלא תכעסו עליי ותבינו אותי שקשה לי עם כל האכזריות והרוע שיש בעולם לרצוח מיליארדי חיות ומאות מיליארדי חיות כל שנה, שזה פשוט מאוד לא נסבל, לא נתפס בשכל, וזה פשוט מאוד אכזרי. אוקיי, כל ההשחטה הזאת גורמת סבל ואיסורים והזדקנות מועצת ומחלות, ודי, נמאס עם כל הסתניות הזאת. אז עד כאן היום חברים, נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי. אל תשכחו לתת לייק, זה עוזר לאלגוריתם של יוטיוב לפרסם את הסרטונים. דרך חיים, ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב ומשמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, לעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית עם יותר מקום.